בימים אלה נראה כי מתקרבת העסקה לשחרור גלעד שליט. איתנו ראש צוות המשא ומתן של ישראל, מר נצח גוב אריה. ערב טוב לך. ערב טוב. מר גוב אריה, מדוע העסקה נדחית כל כך הרבה פעמים? זה בגלל שלמען תושבי מדינת ישראל אנחנו קשוחים מאוד. למשל, החמאס מתעקש על 1,000 מחבלים ואנחנו אומרים בתוקף לא, מקסימום 900. תביני, אותנו לא עשו באצבע. אתם לא חוששים שאלה שישוחררו... רק 950. אני חוזר ומדגיש, שיהיה ברור שכל 980 המחבלים שישוחררו לא יחזרו לעסוק בטרור. מאיפה אתם כל כך בטוחים? זה פיקפוק פה, אתה מפקפק. אני כאן והולך. אני כאן והולך. אני כאן. חביבי, אתה יכול לישון בשקט, כן? אנחנו נקטנו בכל האמצעים כדי למנוע את זה. מה למשל? הם הבטיחו לנו במפורש, ואני שם על זה קו על המפורש, שהם לא יחזרו לעסוק בטרור. הבטיחו. הנה הגזענות מרימה ראש. אתה גם מאלה שאצלם אסור להאמין לערבים? מדובר במחבלים. אדוני הנכבד, אנחנו אנשים אחראיים, לא עשו אותנו באצבע, כן? אם מדובר במחבלים כבדים, אנחנו לא מסתפקים בהבטחה, אנחנו דורשים שהם ישימו יד על הלב ויגידו, נשבע לך באמא שלי, תוסיף לזה מבטא ערבי, אתה נופל. אז מה בעצם מונע את העסקה עכשיו? כל השאלות האלה מחלישות את המסע, אני כאן והולך, עכשיו אני כאן והולך. אמרתי לך, אנחנו מאוד קשוחים, אנחנו בשום פנים ואופן לא מסכימים שבאוטובוס של המחבלים המשוחררים יהיה מיזוג אוויר ושוקו. אתם יודעים כמה זה יעלה לנו ל-1,500 איש, ובקשר לשבוע נופש בטורקיה, שישכחו מזה. מקסימום 3 ימים על בסיס חצי פנסיון. רוצים רקדנית בטן על חשבונם. אז תסלח לי, מה אתם מתפלאים שהעסקה נדחית וששונאים אותנו בכל העולם? איך החילופים יבוצעו בפועל? אנחנו נקבל את גלעד שליט ונעביר להם את 2,000 המחבלים באוטובוס למעבר הגבול, ואחרי שנה עוד 2,000. למה עוד 2,000? כי הם יחטפו את הנהג. אז אי אפשר לסכם את זה מראש ולהעביר את המחבלים כבר עכשיו? לפני שנקבל וידאו עם הנהג, שישכחו מזה. אותנו לא עשו באצבע, כן?